שלום, שמי יעל חנניה, אני סטודנטית במכללת גליל מערבי בעכו. רציתי לשתף אתכם בחוויה מדהימה שחוויתי שנה שעברה. אני נרשמתי לקורס בינלאומי לזיכרון השואה. קורס שנתן לי כל כך הרבה והשאיר לי כל כך הרבה ידע. רציתי לשתף אתכם שבהתחלה הייתי נורא מעוררת אם להיכנס לקורס, מכיוון שאנגלית היא לא שפת האם שלי. וגם העומס מהלימודים וכל כך הרבה מסביב שלא ידעתי אם כדאי לי. אבל במבט אחד אחורה אני אומרת לכם שאתם לא תתחרטו על זה. הקורס הזה זה הדבר הכי טוב שעשיתי לעצמי, גם כבן אדם וגם בתור סטודנטית. יהיה לכם מענה גם מהמרצים, גם מהאנשים שתלמדו איתם. אתם תלמדו עם פרופסורים וסטודנטים מכל העולם, מכל קצוות תבל שאי פעם דמיינתם, ושמדברים גם בכל השפות. אז בואו נגיד ככה, אתם לא היחידים באנגלית. יסבירו לכם, יתרגמו לכם, יעזרו לכם במידה ואין לכם לו"ז צפוף בלימודים. יש התחשבות ויש הבנה. כולנו בני אדם בסופו של דבר. אני באמת ממליצה לכם כן להירשם לקורס הזה. זה יעניק לכם כל כך הרבה בפן האישי ובפן המקצועי שלכם. אתם לא תתחרטו לזה אף לא לרגע.